בן שלי. אבא, מה אתה עושה פה? קחו, אחד יוגה. אתה תשב בסלון, תעזור בעיניי. היום יום הולדת, יונתן החלדת, היום יום הולדת, הנה העוגה. אבא, זה חומוס. מה אתה יודע בכלל? זה מתכון מאתיופיה, פעם המציאו. חומוס יש בו גפרור, צלחת. טוב, אבא. מה אתה קנית לי? בגיל שלך? לא קונים מתנה כבר, זקן מה? אבל אבא, כולם קמים מתנה בגיל שלי. נזכרתי! מה אתה יודע? המתנה שלך באוטו! אני הולך להביא. מה? היי, זה שלי! תיקח עמוד שלי, תיקח. וואו, קוף. איפה הבאת את זה? אני קוף! אבא שלך קוף! זבל אחד!